הלאה. אני עושה שליפות. אני עושה שליפות עם התשע. אני מוכן. דלתא. דלתא ב-0.96. מוכן. צ'ארלי. צ'ארלי ב-0.93. מוכן. צ'ארלי. צ'ארלי ב-0.88. מוכן. אלפא. אלפא ב-0.91. מוכן. דלתא. דלתא ב-0.89. מוכן. מיס. שורט. מיס ב-0.89. מוכן. צ'ארלי. צ'ארלי ב-0.94. מוכן. צ'ארלי. צ'ארלי ב-0.91. מוכן. דלתא. דלתא ב-0.86. בוא ניתן בדאבל. מוכן. דלתא אלפא. אלפא היה כדור שני. שליפה 0.98, כדור שני 0.2. מוכן. אלפא צ'ארלי. שליפה 0.97, כדור שני 0.19. מוכן. דאבל אלפא. זה הלך טוב. אני מרגיש את זה. 0.86 שליפה. 86 שליפה. כדור שני 0.20. בדיוק שני כדורים. מוכן. אלפא צ'ארלי. בוא נראה. 0.9 שליפה. 0.18 כדור שני. פגיעות. אז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 דלתות. 1, 2, 3, 4, 5 צ'ארלי ו-5 אלפא, ומיס 1 כמובן, לא לשכוח ממנו.